הוא לא מטריח אחרים ולא מרביד את עצמו עליהם. זו דרגה גבוהה מאוד. תקשיבו טוב. לא מטריח אחרים. הרוב הבני אדם, הם אוהבים שיהיה להם שרתים, שרתים. תעשה טובה, תעשה לי את זה, תעשה טובה, תביא ככה, תשמע, את הולך עם הכולת, תביא לי את זה, את הולך... שרתים. הפרוש הוא לא מטריח אף אחד בדברים האלמנטריים. תפל לכם דבר מדהים. רבן של ישראל, הרב אלישיב זכרונו לברכה, מעולם לא ביקש מילד, ילד, תכין לי כוס תה, תכין לי כוס קפה. אין מציאות כזאת. לא ביקש. לבד היו מביאים. האמא הייתה אומרת, תכין אבא זה כוס תה. הוא לא ביקש מאף אחד כלום. ולעת זקנותו, שהרבנית עליה השלום נפטרה, והיו באים נכדים, להיות בבית, להיות איתו, לעזור, קבלת קהל, וכמובן שכל נכד חיכה, והיה ריב בכל האחדים, מי יהיה תורן היום אצל הסבא, רק לראות אותו זה היה תאווה לעיניים, כמו מלאך, מלאך. הייתי הולך שם הרבה פעמים, בכנסת, שהוא אמר את השיעור, היה אומר לי מישהו, בוא תשב למעלה, אמרתי, בשביל מה אני בא כאן? לראות את הרב, מה אני אשב למעלה? לראות את האנשים, אני רואה כל היום. לראות אותו. הוא שילם לכולם. כל נכד שבא, הוא שילם לו לפי השעות. אומר, אני לא מוכן שבן אדם יצא בשבילי בחינם כלום. נכדים. לא יזהר. יזהר בכלל לא הייתה המציאות שמישהו יעשה לו טוב. עמיתו ומחותנו, הגאון רב שלמה זלמן נוירבך, שהוא נפטר, אח שלו הקריא את הצבא, ושיר צבא. והוא כתב ככה, שאם הוא חס ושלום יהיה חולה, יגיע למצב שהוא לא יכול לתפקד בעצמו. הוא צריך שיעזרו לו, מה שקוראים סיעודי. הוא מבקש מהם שיאשפזו אותו במוסד. שישפזו אותו במוסד סעודי. הוא לא רוצה שיטפלו בו ויעזרו לו, לא ילדים ולא אף אחד. כי הוא לא רוצה להטריח אף בן אדם. אני זוכר שאח הקריא את זה, הוא בכה כמו... הוא מעולם לא הטריח אף בן אדם. והוא כותב בצבא שאם הוא יגיע למצב סעודי, שהוא לא יוכל לשרת את עצמו, הוא מבקש שישים אותו במוסד. אף אחד מגדולי ישראל לא היה במוסד. אבא שלי היה במצב נורא והיום. אני אפילו לא רוצה לתאר עצמו. אז הוא היה זמן מסוים אצלי, זמן מסוים אצל אחותי. רק הגיע אצל אחותי, אחרי יומיים כבר לא היה לקוח. קח אותו למוסד. קח אותו למוסד, הוא תמוטט לגמרי. והייתי חייב לקחת אותו מיד הביתה. והוא היה לי, עם כל הקושי. הילדים הקטנים שהיו בני 7 ו-6, הם שירתו אותו. אבל הוא גם, כל החיים הוא לא רצה שמישהו שירת אותו. הוא לא הסכים לבוא לאף אחד. רק מתי שהוא כבר היה באלצהיימר כבד, והוא לא ידע מה הולך איתו, אז הצלחתי להביא אותו. הוא לא רוצה. הוא לא מבקש טובות מאף אחד. גדול הדור, רב שך זיכרונו לברכה, שהיה יורד מהישיבה לכיוון הבית, עם הטלית, כל יום אחרי התפילה, עם הטלית והתפילין ירד. והיה איזה בחור, רוצה לקחת את הרב, אני אקח לך את הטלית. הוא אומר, כל זמן שאני עוד מסוגל לסחוב את הטלית לבד, אני לא אתן את אלף אחד. לא אתן את הטלית. לא היה מצב שמישהו יכין לו קוסטה. אין. הוא לא רוצה להטריח אחריו. בשום פנים ואופן. לא מכביד עצמו עליהם. זה הדרגה של החסידים, של הפרושים. להפך, מאנשים אחרים. גם
אנחנו נראה את זה. אם יש לו איזה צרה, איזה משהו, הוא לא יספר לאף אחד. זה אומר לכם עובדות על גדולי הדור שלנו. שהרופאים לא ידעו איך הם לא צורכים כל הזמן. הרופאים יודעים כבר כל מחלה איזה כאב גורמת. הם חיים את זה עשרות שנים בית חולים, ויודעים איך בן אדם מגיב על הכאב. צעקות, שרחות, שיוצאות מהלב, לא? הם לא הצליחו להבין, אותם אנשים גדולים, אבל משהו עוד יותר רפל. ואני מדבר לכם על עובדות, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הרחוץ של הסיפורים. באו לבקר אותם, פתאום חיוך וזה, מה שלום הרב? כאבים להם, חיוך. ואחרי זה שאלו אותו, איך חייכת, איך הכל מור? אם לא כואב, למה הוא צריך לצייר עוד בן אדם? לא רק שהוא לא סיפר לו את הכאב, הוא יראה אותי רציני, פרצוף עצוב, פרצוף מיוסר, פרצוף שחושק את השיניים לא יצרוח, הוא יצא מכאן מצטער. היה להם את הקורות נפש. לחייך, דבר, לא, הכל בסדר. למה? לא להכביד על אחרים. למה להכביד על אחרים? למה? זה מציאות. מציאות נורא. אשתו של הרב, אלישיב, היה מצבים שהיה לה ייסורים נוראים. וכבר לא יכלה לעצור, הייתה הוצאת במרפסת בחוץ שהוא לא ישמע את זה. שהוא לא ישמע את הכאבים, את היסורים. כי אותם אנשים לא רוצים בשום אופן לגרום לשני איזה צער, או איזה שמשות. איזה שמשות. אני חינכתי את הילדים בגיל קטן, רבותיי. אכלת, תלחוץ את הצלחת. אף אחד לא יוכל בשלך. תשרת את עצמך, ילדים קטנים. מדהים אותי לשמוע, הרבה פעמים בילים אנשים לשלום בית, סכסוך, בעל ואישה. והבעל אומר, אני בא, אני מוצא את הכיור מלא כלים. היא לא רחצה את הכלים. אני שואל רגע, מי אכל בכלים האלה? הוא אומר, אני. נו, אז למה אתה לא רוחץ? בשולחן ארוך שלי לא כתוב שהאישה חייבת לחוץ את הכלים שהבעל אכל. חיפשתי בכל הנושא כלים, זה לא כתוב. הוא חושב שהיא צריכה לחוץ לו את הכלים. ואם היא לא זה, גמרנו. למה? אכלת, תלחוץ. תראו מה כתוב כאן. הרב גדול הדור שרק הנכדים חיכו שיגיד להם משהו שיעשה. חיכו. תשים מוסמכים לעשות רצונו. לא ביקש קוסטי. לא, כלום. כל דבר לעצמו. תראה את עצמו. עד בלי גבול. כל מציר. ובדבר. היא לא בפלוני. אשתי לא מבשלת לי, אז תיקח את הבשלתה, מה הבעיה? זה לא אסור, זה לא, אין דין לא ילבש. מותר לגבר גם לבשל. אתה רוצה אוכל, תבשל לעצמך, מה אתה רוצה? באדם צריך לקבל השגות. מה זה דעת תורה? מה זה דרך תורה? הלל הזקן אמר, אם אין אני למי לי, תשרת את עצמך. לא תשתמש, תביא לי את זה, תעשה לי את זה, תיקח לי את זה, תבוא לכאן, ועוד אם לא עושים לך, אין לך תרוניות, על מי תתרונן? קח את הכל, תסדר לבד. וזה הדרך שגדולי עולם, שכל דקה היא אצלהם, יקרה מפז. להם מציאות אצל הרב אלישיב של דקה עריקה. וזה אחרי הכל, ולמרות הכל. שום דבר. הרב שך היה צריך ספר. הוא יכל להגיד לבחור, לך תביא לי גמרא פסחים, לך תביא לי כאן. בחיים, אני ישבתי על הדור ככה שנים, לא ראיתי בחיים שלי. הוא קם ולקח. קם והחזיר. כל אחד היה שמח, הוא הרב ביקש ממני לך תביא לי עם הארון גמרא פסחים. זה לא קרה בחיים. הוא היה צריך ספר, הלך לארון לקחת. גמר ללמוד, הלך לארון להכניס אותו. לא ישירה לדוארים או ספרים. בדיוק הפוך. כולם אחרי מנחה ירדו לארוחת צהריים. והוא נשאר. ופעם רציתי לראות מה הוא עושה, למה הוא הולך הביתה. ראיתי, הוא לוקח את הספרים מהסטנדרים, מסדר אותם בארונות.
כמו שמש. לקח את הכל שהבחורים יבואו בסדר שני, יהיה להם כבר מוכן גמרות בארונות. זה מחפש מסכת סנהדרין, זה מסכת בבטרי, הוא בעצמו, סקן הדור, סקן הדור, תולדו. בדיוק הפוך. אז טייפלה כותב במכתב, מכתב, בהרבה ישיבות ראיתי זה תלוי על הקיר, שמי שלוקח ספר מהארון ולא מחזיר אותו, הוא אכזר. גם מילה הזאת, אכזר. כי את הספר שהוא לקח, מישהו אחר יצטרך להחזיר אותו בסוף. את הספר שהוא לקח והוא כבר לא בשימוש, מישהו אחר מחפש אותו, ואין. ולא ככה צדיקים, לקח ספר מיד החזיר. אולי מישהו צריך אותו. ומה שאחרים לא החזירו, הוא החזיר, לעשות חסד עם כולם. והצדיקים חפשים לעשות חסד. חסד. אז בן אדם כזה, על איש זר הוא לא מכביד את עצמו, על אשתו על אחת כמה וכמה. לא מכביד את עצמו עליה, אלא הפוך, מסתכל רק מה יכול לעזור לה. מה יכול לחזור. לא להכביד, לא לעשות צער. הרב אלישיב לא ידע שהילדים שלו היו חולים סוכנים. סוכנים, פיקוח נפש. הרבנית לא סיפרה לו אף פעם, בשלו להטריד את שלוות רוחו מאלימות. לא להכביד עליו. פתרה את הכל לבד. הוא יושב כל הזמן בכנסת, בא בלילה. פעם, אחד הילדים היה חולה מאוד, והביאו רופא הביתה. והיא פחדה שעכשיו זה הזמן שהרב צריך לבוא. ואם הוא יראה בבית רופא, הוא ישאל מה קרה לילד, מה יש לו, מה צריך, ודבר יטריד את דעתו. היא לקחה דלי מים, התחילה לעשות למטה ספונג'ה במדרגות. הרב הגיע, אמרו לו, אתה לא רואה שהמדרגות רטובות? אם עכשיו אתה עולה, אתה עושה לי בוץ כל הבית. תחזור לבית כנסת, תבוא עוד שעה. בשביל שלא יתראה את הרופא בבית. בשביל לא להכביד עליו. על האיש הוא ודעת שלו, שיוכל להיות על הרגוע בלימוד. זה המציאות. של הצדיקים, כל אחד משתדל להקל על השני. זה החסד הכי גדול. חסד הכי גדול הוא הפסיבי, לאו דווקא אקטיבי. ולעזור לכל אחד. וזה תופס את המקום הראשון בתוך הזוגיות. אם הילד בוכה, הוא הראשון שרץ להביא לו את המוצץ. הוא לא יגיד לאישה את הקומיית. למה להכביד עליה? מה זה לא הילד שלך? אם הייתם יודעים כמה סרסוכים היו אצלי על דבר כזה, לא הייתם מאמינים. שילד מתחיל לבכות בשתיים בלילה, והוא אומר לה, והיא אומרת לו, תלך להביא לו את המוצץ. ועל זה סכסוכים. במקום האמת, הפוכה, כל אחד צריך להיות הזריז הראשון. למנוע מהשני לקום, למנוע מהשני תרחה. זאת התנהגות של תורה, של בן תורה. אומרים, לא מכביד. בכה, באחה, בדמעות נוראות, אח שלך בשל מזל בהלוויה. הוא מעולם לא יטריך באדם. אז הוא כותב בצבא שאם הוא יגיע למצב סיעודי, שמואל רוזובסקי, גדול ראשי הישיבות של הדור. אשתו השנייה נפטרה בגיל לא מבוגר, ותוך 3 ימים. פתאום קיבלה כנראה אירוע מוח, והשפיזו אותה, 3 ימים, והלכה. ככה, לא התעורר. ואני הייתי בניחום אבלים, באתי לנחם את הרבת, הראש שיבר, שמואל. וישב על ידו אבא של האישה, רב חשוב, מפתח תקווה. ופתאום הוא אומר לרב שמואל, איך תסביר את זה? כל הישיבה, כל ישיבת פונוויז' התפעלו עליה יום ולילה.
כל עולם התורה באמריקה, באירופה, באיפה לא, ישר עברה הבשורה, כל הישיבות, כולם קראו שמיים בתחינה, ולא עזר. כל התפילות לא עזרו. איך תסביר את זה? אמרו לו רב שמואל, חז ושולם, אסור להגיד מילים כאלה. ככה ברבים, בנקום הבלים. אסור להוציא מילים כאלה מהפה. אין תפילה בעולם שלא עוזרת. אין מציאות של תפילה שלא תעזור. התפילות עזרו הרבה. לא כאן, במקום אחר. אבל כדרכו, אם מישהו ראה קצת את השבר, שיורי רב שמואל, אז הוא ראה את דרכו. המוח שלו היה אנליטי, שלא הפסיק לעבוד שנייה אחת. וכל דבר הוא חתך לשניים, ואת השניים לשניים, וגם את החוט השערה הוא חתך לשניים. אולי ככה, אולי ככה. ואתם הוא אומר לחמיב, אתה יודע מה? אולי כל התפילות עזרו שהיא מתה. אחרי שלושה ימים. תאר לך שהיא תושך בשלושה חודשים, ושלוש שנים, ויש אנשים שחווים 20 שנה, וכולם צריכים לנסוע כל היום לבית חולים, ולבקר, ולראות, ולסעוד, והבית חולים לא יכול להחזיק אותה, מביאים אותה הביתה, וצריכים, עוד לא היה כל התאילנדים כמו היום. וכולם משועבדים, אז התפילות עזרו שהיא מתה. אחרי דקה הוא ממשיך ככה, חיום כדרכו. אתה יודע מה, אני אגיד לך משהו אחר. יכול להיות שהתפילות עזרו שהיא לא התעוררה. תתאר לך שהייתה מתעוררת, והייתה כאן בבית, מתעוררת, אבל כל הגוף נשאר משותק. זה קורה להרבה אנשים שהיו באירוע מוח. חלק מהמוח משתקם, חלק לא. והיא הייתה צריכה לשקף כאן, ומשרתים אותה יום ולילה. לא יכולה לאכול לבד, לא לשתות לבד, לא לנגב את הזיעה לבד. אתה מכיר את הבת שלך. אתה מכיר אותה יותר טוב ממני. תגיד לי, היא סבלה שמישהו ישרת אותה? הלוא היא כל החיים רק חיפשה איפה היא יכולה לעזור לאנשים. כל היום היא רצה לעשות חסד ואיך אפשר לעזור לבן אדם. אבל לה, היא לא נתנה שאף אחד יעזור לה ככה, שישרת אותה ככה. אז תתאר לך, אומר לו, שהתפילות היו עוזרות שהיא פותחת העיניים. זה היה טוב או רע? תאר לך שהיא שוכבת כאן וכולם משרתים אותה. זה לא נכון שזה היה יותר רע בשבילה מגיהינום? זה נכון. אז התפילות עזרו שהיא לא התעוררה. שהיא לא הייתה צריכה לעזרת הבריאות שיסעדו אותה וירפאו אותה, כי בשבילה זה היה יותר גרוע מגיהינום. ככה רב שמואל דיבר. מתוך אותה הבנה שאנשים של אמת, הם לא אוהבים שיש מישהו שרת אותם. שום דבר, שום דבר. הכל הם אוהבים לעשות את עצמם לבד. אתם רואים? אלה דרגות של צדיקים, הדרגות של פרושים, הדרגות שכל אחד צריך לקבל. וככה אני חינכתי את הילדים שלי מגיל קטן. הכל אתה תעשה לעצמך לבד. אשתי לא צריך צריך להם אף פעם נעליים. אתה צריך צריך לעצמך, זה שלך. אתה תשרת את עצמך, בהכל. כל אחד איך שהוא עלה בגיל שלו, מגיל שנה לשנתיים לשלוש. לא אותו מצב טיפשי שהיום בחברה האנושית. כתוב בתורה, כבד את אביך, לא כתוב כבד את בתך. לא כתוב. היה דיווי, פרופסור בראשית המאה ה-20, אמריקאי לחינוך, שהפך קערה על פיה. קראו לזה חינוך, וזה עד היום. חינוך פידו-צנטרי. פידו ביוונית זה ילד, שהילד במרכז, וההורים צריכים לשרת אותו. זהו, זה המצב. היום הילד יש לו שני תאילנדים, פיליפינים, אני יודע מה זה. תשרת אותי, תביא אותי, תקפיץ איתי, תתני לי, תחזר. כבוד המפקד, מה עוד? זהו. זה הפך של חינוך. זה הפך של חינוך. אתה מלמד אותו להיות פרזיט, להיות נצלן. ההפך, הרס האישיות של הילד. הכל תעשה לך לבד, זה החינוך האמיתי. תהיה עצמאי, תהיה אחראי, תשרת את עצמך ואת האח שלך יותר קטן שלא יכול לעשות בינתיים את הדבר הזה.
הוא לא יכול, אז אתה תעשה לו. הוא לא יודע לבוש נעליים. אתה תלביש לו. היותר גדול, ילביש את היותר קטן, שעוד לא יודע לקשור. הוא לא יודע. מה שהוא יודע, שרת את עצמו. מה שהוא לא יודע, אתה תעזור לו, תעשה חסד. זה החינוך האמיתי. ככה כל הילדים שלי התחנכו. אל תכביד על אף אחד. תמצא את מה שאתה יכול עד הסוף. מה שהאדם לא יכול, צריך לעזור לו. אבל האדם צריך, הכבוד שלו, הכבוד שלו, זה לא להזדקק לבריאות. החל מהדבר שאמרתי לכם, בשת הנעליים, עד תלחוץ את הצלחת שלך. אתה צריך איזה אוכל, תיקח, תכין לך. מה, אתה לא יודע לחתוך לבד על הפרונט? כבר נהיה לה, למה היא צריכה לעשות לך את זה? ברמה העקרונית, החינוכית, למה היא צריכה להכין לך את הסלט? אתה לא יכול לעשות לבד? אז הוא עשה לבד. זו רמה חינוכית של האדם, אתם רואים כאן את המעלות של הצדיקים. תשרת את עצמך, אל תהיה נצלן. וכך בכל דבר שהוא. הילדים למדו שלעבוד זה כבוד. לא לעבוד זה בושה. הייתה תחרות בין הילדים. מי ילך למכולת לקנות? מי יטאטא את הבית אחרי הסעודה? מי יחוץ את הרצפה? הייתה תחרות. העונש שהייתי נותן לילד, אתה תשב על הכיסא, אתה תראה איך כל האחים והאחיות שלך עובדים, ואתה לא תעבוד. כי אי אפשר לסמוך עליך, אתה לא רציני. אתה לא רציני. זה עונש. כל העולם זה תיאטרון אחד גדול. אתה הבמאי. אתה תחליט איזה ערך. הוא אמיתי ואיזה ערך הוא שקרי. אנחנו כאן לומדים את הערכים האמיתיים מחובת הלבבות. לא מהרחוב. לא מכל מיני אנשים חסרי דעה. מכל מיני גויים בכל העולם. שהעם החכם בעולם קיבל רגש נחיתות ולומד מהם. הם ילמדו אותנו איך לחנך ילדים? כל המערכת החילונית. נאבקת בציפורניים ללמד את בית הספר החרדים איך לחנך. סליחה, את עצמכם כבר חינכתם? בניתם את החברה הכי אלימה בעולם. הנוער בית הספר בישראל, לפי דוח של אונסקו, הוא הכי אלים בעולם. בפיליפינים, 1% מהילדים בית הספר התעוננו על אלימות. בישראל, 60%. ישראל הגיע לראש הטבלה בעולם. לא בידע, לא בחוכמה, לא בחשבון, לא מתמטיקה. שם היא נמצאת בין מספר בין 39 ל-42. נמצאת מספר אחד בעולם בהברזות. הברזות זה בריחות בבית ספר, היעדרויות. מספר אחד בעולם. ואלימות. זה מה ש... אז אתם רוצים לחנך את הציבור החרדי? קודם נפתחו את הבעיות שלכם. לנו יש מורשת חינוכית מאברהם. מה יש לכם אתם? מצאו להם איזה דיווי אחד שמתחלפים כל הגויים? מה לנו ולהם? רגש נחיתות נורא. כי אותי עזבו מקור מים חיים, הוא צועק הנביא. לחצוב בורות נשברים אשר לא יאכלו המים. הם למדו אותו לחנך? היה פעם ראש ממשלה אנגלי, אחד מהגדולים בהיסטוריה של אנגליה. הוא בנה את תעלת סואץ בזמן השיא של הקיסרות של האימפריה האנגלית, בזמן המלכה ויקטוריה. קוראו לו בנג'מין דיזרעאלי. הוא היה יהודי, אבל אביו המיר את דתו של הילד שהיה בגיל 5, הביא אותו לנצרות. אז פעם, בפרלמנט, איזה אחד חברי הפרלמנט צעק לו, בלאדי ג'ו, יהודי מלוכלך. אפילו שהיה מומר, אפילו שנוצרים. הם תמיד זוכרים את זה. אז הוא ענה לו, אתה תקרא לי בלאדי ג'ו. מתי שאבות אבותיך טיפסו על העצים כמו קופים, אבות אבותיי בנו את בית המקדש של קינג סלמון. הם מלמדו אותנו לחנך, אורחות חיים, מה אבא צריך לעשות מה? הרסו את העם הזה עד היסוד. יש שולחן ערוך, אסור לבן אדם לקרוא
בשם פרטי לאבא שלו. לא משה ולא אסתר. אבא, אמא. הם בנו חברה אחרת. הם חשבו שהם חכמים. ואז הם החליטו שהתימנים הם פרימיטיביים. ומסכן ילד שיגדל לתימנים. אבא, נמכרנו לישמעאלים. נמכרנו לעשירים מאמריקה. לקחו מאות וכנראה אלפי ילדים תימנים, מכרו אותם. וסיפרו להורים שהילד מת. סיפרו להורים שהילד מת, איפה הוא מת, מה מת. מתוך כוונות טובות, שלא גדל אצל פרימיטיבים. ואותו דבר עשו למרוקאים, באחוזים יותר נמוכים. כי מה יודעים הדתיים האלה לחנך? מה? מה? הכל הבל אבונים. כאן אנחנו לומדים את הערכים האמיתיים. איך בן אדם צריך לחיות? איך בן אדם צריך לחנך? ויש לנו על זה קבלות מאלפי שנים. ולא להשתמש כאן עם אנשים כמעבדה. מעבדה. לפי חוקים, קוראים זה אמנת הלסינקי. אסור לעשות ניסיונות על בני אדם, רק על בעלי חיים. כאן הפכו את הילדים למעבדת ניסיונות. 40 שנה החליטו שללמד א' ב' זה לא טוב. זה פרימיטיבי. א', ב', אם תהיו בחדר, תראו פעם. כמה צלפה, כמה... לא, לא. העברית כמכלול, מילים שלמות, שולחן, כיסא, תה, 40 שנה. אחרי 40 שנה ראו שילדים בכיתה ז' ח' 30% מהילדים בכיתה ז' ח' לא יודעים לקרוא. וילדים בני 5 בחדר יודעים לקרוא. נו. אז חזרו אחורה. אבל מה עם כל האנשים האלה 40 שנה? תשלמו להם פיצויים. ואני יכול לספור לכם עד הבוקר, זה הערכים של אמת. לא להכביד על עצמו, לא ליפול על אחר, לא לטרטר אותו. ואני כבר לא מדבר על בעלי שררה. עמך, בית, משפחה, זוגיות. זוגיות. אתם תראו שבן אדם רוצה להתפאר בזוגיות, באח אשתי, משרתת אותי, תצח את עניים, שאתי, הכוח. איזה אישה למופת, אשת חיל וימצא. לא שמעתי אחד יגיד, איזה אישה שאני עושה את הכל, אני עושה את הספונג'ה, אני רוחץ, אני קונה, לא, למה? למה? אני אגיד לכם למה. כשמלאו לישראל 50 שנה, הייתה כתבה גדולה בעיתון הכי גדול של לוס אנג'לס, לנטיים, 8 עמודים לנת ישראל. ושם היה כתוב שבישראל חידשו אחרי אלפי שנים מילה חדשה. שמי שעושה טובה לשני קוראים לו פרייר. אתה עושה לשני טובה, אתה פרייר. אם אתה נצלן, אתה אחלה. הכל הפוך, הפוך, מה נעשה? כאן עומדים אתם מתארים את החמת. בחובת הלבבות. אז תלכו לשאול ברחוב מי שמע על הספר הזה. לא, עמך, המשכילים. מי לא, מי שמע, מי קרא? יש בזה, הכל נראה ככה.